מצאתי את המנורה, אבל איך מוציאים את הג'יני מהמנורה? שמעתי שצריך לשפשף את המנורה בשביל להוציא משם את הג'יני. וואו, זה עובד! אתה הוא אדוני, יש לך 3 משאלות. מעולם לא היה לי בית. אני רוצה בית! משאלתך תתגשם. אני לבד בעולם. אני רוצה שתהיה לי משפחה. משאלתך תתגשם. אוף, נמאס לי מהמשאלות האלה. אני רוצה שהסרט הזה כבר ייגמר. משאלתך תתגשם.